אני שמח בביקור של שר הביטחון מר ישראל כץ פה בחבל מודיעין היום. הביקור הזה העלה שוב פעם נוספת את הכרת הטוב שאני רואה מהשר. ברגע שסימנו לו שהמפגע והטרור הסביבתי שמתקיים מיהודה ושומרון והיישובים עם השריפות והזבל וההשפעה, הוא לקח כמו תמיד את העניין, ובאמת היום הוא סקר בפנינו את מה שנעשה כבר בחודש. שנים רבות לא נעשה מה שהוא עשה בחודש, ואני היום שלם ובטוח שהמפגע הזה הוא לקראת סיום בטיפולו של השר, ואני מודה לך אדוני השר על כל מה שעשית אתה וכל הצוות שלך. באמת יישר כוח. תודה רבה. אני נעניתי ליוזמה של שמעון סוסן, ידידי ראש המועצה חבל מודיעין, מועצה אזורית. קיימנו מפגש לפני קרוב לחודש בשילוב של רשויות וכמובן משרד הביטחון וצה"ל וכל הגורמים, והחלטנו החלטות משום ששמעון צודק. הבריאות של התושבים זה דבר שהוא בעל חשיבות ממדרגה ראשונה, ולכן נכנסתי לעובי הקורה ואנחנו נמשיך לטפל בזה כדי להסיר את מפגע הטרור הסביבתי. אני הגדרתי את זה כאירוע ביטחוני לאומי ממדרגה ראשונה כדי לשמור על חיי התושבים ועל איכות החיים שלהם, ואנחנו פועלים עם כל הגורמים. באנו לכאן היום, מצאנו מועצה פרוסה ומאורגנת לעבוד מולנו בשם הרשויות המקומיות, בשם המועצה, דבר חשוב מאוד. סיכמנו על עוד צעדים ואנחנו ממשיכים כדי לעקור את התופעה הזאת מהשורש. אנחנו מתקדמים ונמשיך לעשות את זה גם הלאה. תודה רבה אדוני השר, באמת. כל טוב.